תשמע קולי, תשמע קולי, רחוקי שלי, רחוקי שלי, תשמע קולי, תשמע קולי, באשר אינך, באשר אינך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. מבקש אדם, מבקש. באמת. גם מבקשת. גם מבקש. לא מחפש, מבקש. מבקש אדם, אך כושלות רגליו. לא יוכל למצוא את אשר אבד. זה לא עולה לי. לא עולה לך. האינטרנט לא עובד לך, נו בבקשה. רגע, אחד, רגע, קאט, אנחנו נצליח. כוכבים יסתדרו. אני אשאיר יותר קרוב למיקרופון, בסדר גמור. אוקיי, טייק 3. הנה, נזרים לי פה. אוקיי, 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 מההתחלה, מההתחלה. תשכחו שהכל קרה. רחוקי שלי, התשמע קולי, באשר אינך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה, התשמע קולי. רחוקי שלי, רחוקי שלי, התשמע קולי, באשר אינך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה, ארץ זו רבה. נפגשות לדק, נפרדות לאט, מבקש אדם, אך כושלות רגליו, לא יוכל למצוא את אשר אבד. אחרון ימי, כבר קרוב אולי, קרוב היום של דמעות פרידה, אחכה לך עד יכבוך חיי, כחכות רחל, כחכות רחל, כחכות רחל לדודה. ערב טוב, שבוע טוב, תודה לכל מי שאיתנו, ואנחנו נפתח, כלומר נמשיך ישר בשיר עם יהל בליוב ונועה פרידמן, עם מאחורי השער של ביאליק. יונים הומיה, בת יונים בהירה,
בים על כנפי הסירה ותוליכני לארץ הבחירה צולה איך אבוא בשערי ארץ הסגולה ומפתחי שבור והדלת נעולה אין קול ואין עונה אין קול ומפתחי שבור והדלת נעולה אין קול ואין עונה אין קול ואין עונה ויונה עם נער עדיין מתאפקים ותודה לכל מי שמשתתפים איתנו בערב הזה, ותודה לברנר שבזכותו אנחנו נפגשים כאן. מי שנמצאים איתנו, אבשלום בן צבי, שביחד ארגנו ורקמנו את השותפות של הערב הזה, ומוקי צור, וגרת טוביה, ואורן מנשה, ויהל ונועה שפתחו ושרו ונגנו לנו והמשיכו ללוות אותנו בערב מתנועת תרבות ראשון לציון ויחיאל מכביש אחד שמחזיק את ההפקה וההפעלה וההתמודדויות הטכנולוגיות שאני מקווה שנצלח אותם והערב הזה הוא סוג של להדליק נר, נר זיכרון לברנר, אבל בעיקר נר להאיר ולחמם לבבות ולהאיר, לעורר, להוסיף חיים. מה שיהיה לנו במפגש הזה, שכל אחד מהאנשים בחר קטע מה... טקסטים, מכתביו של ברנר, ולהתייחס אליו, וככה נפגוש אותו מנקודות מבט שונות. אני רוצה לפתוח במכתב של ברנר, שהוא כתב כשהיה בן 18-19 לחברו הקרוב אורי ניסן גנסין, לפני 120 שנה. אז יחיאל תוכל לשים לנו את המכתב?
לתיאוריה שלך במכתבך הוא על דבר הספרות למען הספרות, תכלית האדם וכולי, אין אני מסכים כלל. השקפתי על החיים היא שונה לגמרי. ובקיצור, עלינו להקריב את נפשותינו ולהמעיט את הרע שבעולם. רעה של רעבון, עבדות, ביטול, צביעות וכדומה. נחוץ להבין הכל, להבין ולהתרחק ממיסטיות ומדמיונות. נחוץ להגביר הריאליות והקדושה בעולם. נחוץ לתקן את חיי עם ישראל כי יהיו נורמליים. ואיסורי נפשי הנוראים הם תולדות ספקותיי בכלל. היש תיקון? ההולכים אנו קדימה? זהו בכלל. ובפרט, אין אני מרוצה בי בעצמי. אני מסופק בכוחותיי אני וכו וכו. וימים אחדים נהייתי לאוכל צמחים. אתה כותב פואמה היסטורית, ודבר זה אינני מבין. האומנם אנחנו יכולים להשיח את דעתנו אף רגע מההווה? היודע אתה את מצב צעירנו? היודע אתה כי איננו המויקנים האחרונים? היודע אתה כי עמנו הולך למות? היודע אתה כי העולם חולה? היודע אתה כי הייאוש מחלה נפשות? היש לך עיניים? אורי ניסן! ואפשר לשאות עם הרבה מהביטויים כאן, מהאמירות הזאת שלו, השקפתו על החיים ומה פירוש להגביר הריאליות והקדושה ולהמעיט את הרע שבעולם, ולא פחות מזה השאלות הנוקבות שלו. יש תיקון, האם אנחנו יכולים להשיח את דעתנו מההווה? היודע אתה כי העולם חולה? ומה שעובר בתוך כל זה, הלט והמסירות שלו והתביעה הפנימית והעיניים הפקוחות לראות שזה... לפעמים כשאני מביאה את המכתב הזה לקריאה, אז אנשים אומרים, טוב, זה גיל 18, אבל כשקוראים את ברנר מרגישים שהאנרגיה הזאת נמצאת לא רק בגיל 18, אלא עמוק עמוק בתוך כל מה שהוא כותב ועושה לאורך חייו. והלוואי שהשאלות האלה ידהדו בנו, בנפש ובעולם, ויפתחו לנו. אני מזמינה את אבשלום בן צבי לספר קצת על ברנר, על הרקע והתקופה, ולשתף בטקסט שבחרת. התבקשתי להציג את ברנר, איך מציגים את ברנר. סופר ואיש ספרות ומורה, נראה לי שזה שלושת המאפיינים החשובים. נולד ב-1891 ברוסיה, למד בנעורה ובילדותו במערכת החינוך היהודית הדתית של אותה תקופה. בשנת 1902 התגייס בצורה די חריגה עבור יהודים לצבא הרוסי, ואז גם התחיל לפרסם את הכתיבה שלו. ב-1904, כדי לא להישלח למלחמת רוסיה-יפן, ערק מהצבא וברח ללונדון, שם הוא עובד כסדרן דפוס ובעצם ממשיך לכתוב, עורך את העיתון החשוב המעורר. ב-1908 הוא עובר לגליציה, עורך שם הקבצים ספרותיים בעברית, ב-1909 מגיע לארץ ישראל, עובד כשישה ימים כפועל חקלאי, וחוזר לעסוק בענייני עיתונות, ספרות והוראה בירושלים, ביפו. מלחמת העולם הוא נודד בעצם בעקבות הגימנסיה הרצליה שבה הוא מלמד לכיוון מה שהיום כפר הנוער מאיר שפיה, אז מושבה, גן שמואל באזור, חוזר אחר כך, נודד בארץ בתקופת סוף המלחמה,
ב-1920 הוא גם מגיע יותר לצפון, משתתף בייסוד ההסתדרות בחיפה, הולך ללמד עברית בגדוד העברי בגדוד העבודה במגדל, חוזר משם לתל אביב, ובעצם נרצח שם במאורעות תרפ"א בשני במאי 1921, כ"ד ניסן. אז זה בקצרה לגבי האיש וקורות חייו. יחיאל, אתה יכול להעלות לי את החוברת? יש יחיאל? יכול לדבר מהטקסט אצלי. אבל זה בעיה שלא רואים את זה. אני אתחיל, אני מקווה שיופיע לכם בהמשך. בחרתי בשני קטעים, אחד מתוך, או שניים מהם מתוך הסיפור המוצא, סיפור קצר, מחודש מרץ 1900, האירוע שעליו הוא מדבר הוא מחודש מרץ 1918, מגורשי כפר סבא והסביבה מגיעים לכיוון חדרה. ברנר אז בעצמו מורה בגן שמואל, והוא מתאר את הטיפול בפליטים האלה. עכשיו רואים את זה. מכיוון שלא עשו להם דיזינפקציה, אין אנו יכולים לבוא איתם בשום מגע ומסע. פקודת הרופאי, התנצל ראש המושבה. אם כן, צריכים אתם לפחד גם מפניי. שהרי אני הייתי אצלם ולא עשיתי דיזינפקציה, וכל המיקרובים איתי, צרח מורה הפועלים הזקן. ומהי החוכמה? נעשה הסגן רצין מאוד ופסק מקשקש בנפוליונים, באמת היה אסור לו לבוא הנה. בדברים כאלה אין משחקים, נגד ההיגיינה אין הולכים. חשבתי על ברנר בימים האלה של המגפה והבידוד, ובעצם זה הדברים ש... לולי, הסיפור הזה על מורה הפועלים הזקן בחווה הקטנה של יד המושבה והטיפול בפליטים האלה שמצד אחד קוראים לתשומת לב וחמלה והשגחה, ומצד שני תחושת הסכנה של הציבור שיש גם מי שמנצלים אותה לענייניהם. ואם נגלול למטה טיפה בפסקה השנייה, זה בעצם הסיום של הסיפור. רגע. הצער היה צער עובר, ולעומתו הייתה הרווחה גדולה בלב. במרחק של 10 רגעים הליכה, פרס לילה קשה ובלתי נעים את כנפיו גם על הטרנספורט השלישי של המאגרים. 69 נפשות שבא בצהריים שלא במועד הקבוע. הוא ידע זאת, הפועל התלמיד סיפר לו בדרך. אבל לא נגע הדבר. הוא לא יצא ולא הלך. הוא לא יכול היה ללכת. הייתה הרווחה. בעצם הסיפור נגמר בזה שהמורה הפועלים הזקן, בשם איזה פציעה קלה, מוצא את המוצא מהמשבר הזה שאין לו פתרון, שהוא לא יכול לתת לו פתרון. ויש בזה, אני חושב, משהו מאוד אנושי במתח הזה, בין הרצון לעזור מצד אחד, תחושת החובה לעשות משהו, מצד שני החיפוש אחרי מוצא שיפתור אותך מהדילמות האלה, האתגר הזה. וברנר, אני חושב שאם יש בו לטעמי תכונה מיוחדת, זה שזה הנקודה של הנאמנות לאמת, והיכולת להיות מודע גם לסתירות הפנימיות האלה, ואנחנו בתקופה שיש בה הרבה מאוד אי-אמת מסביב, זה גם משהו שחשבתי בהם האחרונים, שגם אם התקשורת אז לא הייתה יותר אמינה, אבל היה הרבה פחות תקשורת. והיום אנחנו כל רגע מוקפים באי-אמת להפליא. והדבר האחרון הוא מתוך שכול וכישלון, שאומר ככה, התוכנית הזאת נולדה בו בשעה שדיבר עם אסתר בפעם האחרונה על ההבדל שבין הרואים רק את עצמן ובין הרואים את כל העולם. בליבו ולעצמו הוסיף אז את מחשבתו הישנה. כל העולם לאו דווקא. את כל החיים ואת כל העולם אי אפשר לתקן. בכל אופן, יעסקו בזה האנשים שיש להם שיח ושיג עם כל החיים.
האנשים הכל עולמיים, הוא שאינו יודע מאחדות, שאינו מתעלה על החלק, היושב רק בפינתו, הוא יפשפש וימשמש בפינתו, ושם ינסה לתקן את מה שאפשר, בכל מה שאפשר ואיך שאפשר. וחשבתי על זה ש... וזו נקודה שאני גם מכיר, לדעתי, שהרבה פעמים העיסוק בתיקון עולם הוא גם הבריחה מתיקון המציאות המיידית ומהדברים הקרובים, ושברנרד שבמקביל פיקפק בתיקון העולם הגדול ומצד שני לא הפסיק לפעול בשבילו, ידע גם להתרכז, לפחות לפי מה שמספרים עליו בסביבתו הקרובה, ובתיקונה ובניסיון לעשות טוב במה שאפשר, איפה שאפשר ואיך שאפשר. תודה, שלום. נעבור אל המעורר, שזה בשנים, סליחה שאני קוראת מתוך הכתב ולא עם הפנים אליכם, אני צריכה את האחיזה במה שהכנתי, שבשנים 1905-1907 ברנר בלונדון, הוא משקיע את כל ליבו ונפשו ומאודו בהוצאה לאור של המעורר, שבחלק מהזמן הזה הוא כתב העת היחידי שיוצא בעברית. ומה הייתה ההשפעה של המעורר, של ברנר, על הקוראים אותו, מספר אחרי שנים הסופר יעקב פיכמן. יחיאל, תוכל לשים לנו אותו? עוד למטה. עוד לא רואים, למטה, איפה זה? למטה, לעמוד הבא, הנה. איזה דבר היה צרור בעלים הרעננים האלה, אשר לא ישוב עוד. זה היה כל הייאוש, אך אותו הייאוש המפרה, התובע, המכה על הלב ומצווה גדל. קשה אתה לתאר את הרושם אשר עשו אז החוברות הדקות האלה. מכל מאמר, מכל רשימה, ואפילו מתשובות המערכת, היה הלב דולה ייאוש ואמונה, ייאוש ואמונה. ומערבוב שני אלה, התחזק, התחסן, נמלא כוח לחיות, לפעול, כי עמנו אל. ככה היו משפיעים בייחוד דברי ברנר. דברי הפולמוס שלו כלפי חוץ היו מפליאים בביטחונם, הם היו שקויים גאון של צער. אחר היה קולו כלפי פנים. אנו היודעים את עוניינו, אל ננרים את קולנו בכוח. נעבוד ונידום, נעבוד ונידום. אז נעבור עכשיו לאחד מהטקסטים המכוננים של במעורר, על הדרך, שפסקאות הסיום שלו זכו להלחנה ועיבוד, ועל ידי אורן מנשה. מתנועת תרבות, והוא כאן איתנו הערב בביצוע השיר, ואליך אורן. תודה רבה, אני אוריד את האוזניות. בדלתי ליבך כואב, באתי כיום הזה, כיום הזה, יום אשר לא היה עוד כמוהו לרוע, מיום שהלכנו בגולה, יום שכולו כזה וחרוך דומה, כיום הזה. הנה אני בא אליך, אך נדכה.
בדרכי הסלולה, לא להתפקח ולא לצוותך, זו המסילה האחת והיחידה, לך בא ותמצא מבואה, כי במבואה תדע איתי אחי, אף לא שלווה ולא הנאה, כי לאורך אני בא אחי, לאורך לאמור, שאל בן אדם לנתיבות עולם, שאלי הדרך, אי הדרך, כואב באתי כיום הזה, כיום הזה אשר היא הדעת מולכת בכיפה, ודברי תורה נתמעטו, רוחי עברים נגשש באפלה, הנדדו היחידים בודדים לבקש אלוהים, היום הזה הנני בא אליך אך נדכה, לעורך ולהעלות מחשבתך אני בא, להרחיבה ולחזקה למען לא טובת בחיפושיה הקשים, כי לא מרגועה תדע איתי אף לא שלווה ולא הנאה, כי לאורך אני בא אחי, לאורך לאמור, שאל בן אדם לנתיבות עולם, שאלי הדרך, אי הדרך, תודה רבה אורן, ואנחנו עוברים אל מוקי, מוקי צור. אחרי השירה הזאת, את חוליינו הוא נשא, כתב ברל כצנלסון על יוסף חיים ברנר, בן ה-40, שנרצח לפני 99 שנים. מעטים היו האנשים הכל כך מודעים למחלתם ולמחלות הציבור, מודעות שלא נתנה להם לקבל את גזר הדין, אלא למרוד בו כל חייהם. זה עוד לא הטקסט. כל פצע בחייו נשמר וכיוון את דרכו, המאמינה בבריאות הגוף והנפש, בהתחדשות האדם, ללא כל מסכה או דגל המסתירים את שטובע התיקון. גם בימי מחלה זו שאנו חיים, אנו מבקשים שלא להשליך את חמץ חיינו לאחר שנתגבר, שנוכל לאסוף כוחות ולהתייצב מול הכאב והעוול ולהמשיך בבניית חיינו. בן 24 היה יוסף חיים ברנר, כשכתב את שאקרא במפגש הזה. צעיר היה, נושם בזיכרונות בית הוריו הדל, את הישיבה החמורה, את כתיבת הסיפורים הראשונים כנער מורד. בן 24 היה ברנר כאשר בריאותיו נושפת המהפכה הקורסת. ימי צבא משפילים, נדודי אסיר, בריחה ללונדון היהודיה והענייה. יש בו תסיסת נאורים ובקשת קדושה. רצון אז לחבר את רצון הצדק לאמת. המוראות העזים
וגם אלו המתוארים בדברים שהקרא, הובילו אותו לראייה אפוקליפטית, נוראה, עם תחרזית מפורשת של 6 מיליונים ההולכים לטבע. המספר הוא שלו. אך גם בראייתו הקודרת ביותר הייתה תביעה למרד בלתי מותנה. עוד 16 שנים סך הכל נותרו לו, והוא בכתבה מנחש כי אכן בגיל 40 ייתמו חייו. הנה עומד ברנר ומתאר כרגיל בעיני יוצר את נקודת שבר חייו, האישה הצעירה שאהב. צעירה שהוא נוטה להאמין שאהבה אותו, למרות שהיא שונה ממנו. היא הייתה מכורה לרעיון המהפכה האנושית. הוא נשאר תקוע לדעתה בעם היהודי, בעברית, אך מחפש את אותו אופק אנושי בדיוק כמוה. הוא אמנם לא יכול היה להצטופף ולהאמין באותה מהפכה המונית שתהיה גם אמיתית וגם תגאל את היהודים במצוקתו. כמה עצוב שאותה אהבה אנושית מתגלגלת מהר כל כך באדישות לקרוב לך ולמעיינות נפשך. אך ברנר חש לא פחות כמה יכולה תשוקת התיקון של היהודי להתגלגל לאדישות אנושית. האם המסמך שאני עכשיו אקרא לכם באמת מתאר את אותו ואת חיה וולפסון? איננו יודעים. אצל ברנר, כבספרות הווידוי, בכלל העולמות מעורבים מאוד בין הפנטסטי לבין המציאותי. בכתיבתו אפשר לגלות עד כמה תפילה יכולה להפוך לתיאור, ועד כמה התיאור יכול להפוך להמנון או לקינה. דומה כי הרגע עליו הוא מספר, והוא סיפר לעצמו, זה היה הרגע שנודע לו, כי חיה וולפסון, אהובתו, שכבר הגיע לגיל המטורף של 19, נרצחה, ולא כמהפכנית עולם, אלא כיהודיה. זהו רגע גורלי, עוד נקודת מוצא לחייו הבוגרים. הנה התיאור שלו, של הרגע כשהוא עומד מול ערימת מכתביה של חיה וולפסון, הכתובים ברוסית, אותו רגע שאיננו יודעים אם התקיים בכלל, או היה חלק מדמיונו היוצר. ועכשיו אני מתחיל לקרוא את הטקסט עצמו. כל אשר היו אומרים לאותם הפנים באותה השעה, צער, יגון זיכרונות, כאב נאחר, רחמים, תמרורים, התדבקות באסון העולם, תמיהה, תגר על הנעשה, הכרת האבדון שאין אחריו כלום, בלבול מן החידה הבלתי נפטרת, היו הם יכולים לומר לא. איש לא אמר להם דבר, לא בחן אותם, לא הסתכל בהם. הם כללו הריגה לתפוס דבר שלא יתפס. הם כללו הכל יחד, הכל ועוד דבר, אשר שם לא היה לו פליאה חיה, סיפר לעצמו. פה משהו בחוק מה... שמנה, אתה לא אהבת אותה. הלא יודע אתה זאת. אתה לא אהבת אותה. לא היה כושר לזה. אתה לא אהבת אותה, כי אישה הייתה, ופסוקך פוסק, האישה היא הביטוי השלם והגמור של החיים, סמל החיים, ולא ייפלא איפה, מה שהיא, היא, והיא גם היא, אמנם הייתה סמל החיים, אך דע לך שלחיים מן הצד השני, לא הגסים,
האכזריים, הבהמיים, הכוזבים, הטיפשים, אלא התמימים, המקווים, המאמינים, הסובלים, המבקשים. עכשיו משהו שאני כתבתי. היא מסמלת לברנר את אותה נשגבות מורדת, בלתי אפשרית, אך קיימת להיות לצידם של החיים. לקבל עליהם אחריות, בלי לשקר, להיות בקשר של אמת, ולברוח מהבטחות השווא שאינם אלא דרכי הימלטות מהאחריות האינסופית של האדם. היא צעירה, נערה חולמת ופעילה גם יחד. הוא ניצב מול מכתביה, אומר לעצמו, ותמיד תזכרו, מדובר פה על נערה שהוא נפרד ממנה כשהייתה בת 17. ובזה אני אומר לכם, זה בשבילי כאילו מכתב ישיר לחניכיי תלמידיי הפזורים במכינות הקדם צמאיות בתנועות הנוער במקומות אחרים. היא אהבה אותך, כי היא שלא ידעה את עמך, את העם אשר מתוכו יצאה, היא אשר הקריבה הכל לעולם זר, היא הייתה בת עמך. היא, דע לך גלוי עיניים, הייתה אחת הנפשות הטהורות, הקדושות, המעונות, המחפשות נשגבות בבנות עמך. שמיה וערה נשקו בהדדי, שמיה וערה, שמיים וארץ. בת גימנסיה קטנה, בת גימנסיה תמימה, בת גימנסיה הנושאת את נפשה הלאה מן הכתלים, בת גימנסיה משברת את צימונה בספרי נפשה, בת גימנסיה הכותבת מגילות נשמתה ברחשי ליבה, המוסרת את כל חומה, את כל קדושתה על הנייר הלבן, ומסיימת בבקשה לסלוח לה על פטפטנותה. ולאחר כך, אחת הנשמות העמוקות, הנוטות לחשוב את צורכיהם ורגשותיהם, ומאוויהם הטבעיים לירידה להן, לשקיעה, המוצאות איזה סיפוק רק בהתקדשות, בפרפור של אי רצון, בהתקוממות נגד הסובע, נגד הקהות, אחת הנפשות המחדשות בתוכן, המעלות מחדש את השאלות הישנות, הנצחיות, הגדולות. היא טעתה, בת החיים הייתה, חיים היו גם בשרוך נעליה, והחיים הלא טעות הנה. היא אהבה אותך, היא שאפה אליך. היא רצה להגביר את תורתה במעיינך, להתעלות על ידך, להתקדש בקדושתך, היא קראה אותך אליה. אתה ישבת רחוק מאיתה, וקצרים ולא מצויים היו מכתביך אליה, ולמכתביה היא אליך. הזוכר אתה? הרואה אתה למי הכותב הזה? הרואה אתה את האותיות המעוקלות האלה, המלאות וידוי נפשה, חיפושיה וצעקותיה? המכיר אתה את סגנונה, סגנון נפש מורכבת ומתעמקת, נקרעת ובלתי קרועה? היש בך כוח לגעת בפצעים החיים האלה? היש בך די עונים לשקוע בהם שוב, לשקוע ולהעביר לפניך את כל שעבר עליה בעידנים השונים, בתקופות השונות, לפני הדברים ואחרי הדברים? הרואה אתה את זה הצוהל, את זה הבא בסערה, את זה המתחנן, את זה הצובח, את זה המייחל? היש בך אפשרות לקבור את מאור עיניך למצער בזה האחרון? אוף! לסוף הסופות, זה אתה קיבלה גלויה, והיא כבר בלבלה על אודותיו את ראש כל מכריו. מה איתו? בוא, תודה רבה לו,
הטוב והיקר, ואולם הטון של גלויתו, הטון, עת סתיו בו, מה איתו? מתפרצת השאלה מבלי משים, בכלל היא מבינה את מצב רוחו, היא מבינה אותו שיהיה הוא, היא אינה רוצה, אבל זה לא הכל, זה מעט מרגיש וחושב ככה, שיהיה הוא משקיף בעצבת כסו על התבן, ומצטערת היא מאוד מאוד, על אשר אין לאל ידה לשנות את זה, ויודע אני את כל הנעשה בתבל השחורה, הוא כותב, תבל שחורה, כמה לא טוב, הוא המבטא הזה, לא טוב אך, ראי היקר לא טוב לו, נשבת בעיר שהוא יושב בה, לעתים מצויות מאוד, היא חושבת על אודותיו, אינה אלא משתדלת לפתור את השאלה המענה, כיצד לעשות שיחדלו האנשים שכמותו לעסוק בשרפים, בשרפים קשים, וילכו ישר אל החיים, והתמזגו עם מיסתם, והשתדלו לגלגל את גלגליהם, ויהיו מוצאים בזה למצער, איזו סביעות רצון. תיאור זה של ברנר מלווה אותו כל חייו. גם תודעת המוות והאימה, גם האמונה כי יש טעם למאבק נגד השקר המוסרי, נגד קבלת גזר הדין, גם האמונה בביקורת, אך ביקורת הצומחת מתוך מחויבות לחיים, להמשיך לזרוע מתוך ניפוי מתמיד, ואהבה לכל. תודה מוקי. ואני רוצה להמשיך עכשיו לחלק שלי בערב, וזה בעניין של הטון של המכתבים, ממה שהקראת. יש לנו מברנר גם את הסיפורים שהוא כתב וגם את הפובליציסטיקה והמאמרים שיש לו הבת, וגם יש את המכתבים האישיים שאני דרכם התוודעתי לברנר כשקראתי את האגרות שלו, והיה בזה משהו שממש כבש את ליבי ו תפס אותי בצורה כזאת ש כאילו היום קורה שבתוך באמצע היום בדיבור עם אנשים או עם עצמי אני נזכרת בברנר ומשהו מתחיל לבכות, כאילו יש משהו בכתיבה שלו ש מציף אותי, ואני אנסה טיפה להסביר מה שאפשר להעביר למילים. אני קוראת בקרחי המכתבים שלו, והרבה מהם זה ענייני הספרות שהוא עסוק בהם, שזה כולל לפנות לסופרים ומשוררים ויוצרים, חברים שלו ולא חברים שלו, ולבקש שישלחו חומר למעורר, ואחר כך לרביבים, ואחר כך לאחדות, ואחר כך לאדמה, לכל כתבי העת שהוא עסוק בהם, ובהוצאה של הספרים שלו עצמו. ועניינים של דואר ושל דפוס ושל כסף, והצנזורה הרוסית החזירה, כאילו דברים שיכולים להיות לגמרי טכניים, ושאצלו זה לא טכני, אצלו כל הדברים האלה הם מלאים באיזשהו יחס נפשי חי. ועמוק, הכל, ושזה מלא גם אפשר להרגיש את הלב שלו, את ההומור שלו, את הראייה החודרת שלו, כלומר כל הפרטים האלה של המכתבים ממש מלאים באנרגיה שכמו במכתב שקראנו בהתחלת הערב לאורי ניסן גנסין, שיש בהם כאילו את הטביעת אצבע הנפשית שלו, וזה חי וחם וחד ומעורר, ממש מעורר. אני אביא כדוגמה מכתב אחד קצר, כמה שורות,
שהוא כותב במכתבי המערכת של המעורר בתגובה לאחד הסופרים. אין לנו את ההקשר, אבל אפשר להבין שזה עם איזו תהייה למשהו שהוא לא מפרסם, על חופש הביטוי. מה שנוגע לחירות הדיבור, הנה אמנם נכון אני לתת מקום גם למאמינים בגאולה ועובדים אותה, וגם למטילים ספק, למתייאשים או לבלתי מאמינים בשום בנייה בכלל, אבל בשום אופן לא למתייחסים בזרות או בקלות ראש לאותו הדבר הנקרא ציונות. המעורר כידוע לך אינו כלי מבטאו של המחנה הציוני, של אסוננו כמעט שאינו, אבל בהכרח הוא צריך להביע ומתאמץ להביע ובכל תוקף את הכאב הציוני. ומי אשר באיזו מידה זר לו הכאב עליו, הוא לא יבוא אלינו ולא ייגש אל הקיר הנטוי שלפניו אנו, סופרי המעורר, שופכים את ליבותינו. עכשיו, מה יש כאן? מה, כאילו, אני מסתכלת על זה ואומרת, כאילו, מה הקריטריונים שלו של חופש הביטוי? והוא אומר, זה בכלל לא עניין של דעות, של עמדה. כלומר, אתה יכול להיות, הוא אומר, אני לא הביטאון של התנועה הציונית. ואתה יכול להיות ספקן, ואתה יכול להיות בעד, ואתה יכול להיות נגד, אבל אם אין לך את התחושה של כאב, כלומר, אם אתה מנותק או אטום, לזה אני לא נותן מקום. ואני אומרת, איזה עמת מידה זו, לבחון את הדברים של איך אתה מתייחס לדברים. ואולי נחבור עכשיו למכתב הראשון ראשון. יחיאל, אם תוכל לשים לנו את הטקסט הראשון. ובינתיים, אנא תכינו לכם דף ועט, או גם בסמארטפון אפשר לכתוב, מי שמתאים לו. ואני רוצה שנקרא את זה שוב, כאילו אנחנו מקבלי המכתב, אלינו הוא פונה, ומה זה אומר לנו? איך זה פוגש אותנו במציאות עכשיו, במצב שאנחנו נמצאים בו? ולבחור שורה או שתיים, שכל אחד מכם מוזמן לבחור לעצמו, שורה או שתיים ש... תופסת אותו בייחוד, וזה יכול להיות שזה תופס אותנו על דרך ההזדהות או ההתנגדות או שמעורר ספק או אבל שהכאב שבו לא זר לנו לפי הקריטריון שהוא עצמו נותן, שזה נוגע בנו. אז לבחור את השורה או שתיים ולהעתיק לכם ולכתוב או לעצמנו או בתגובה אליו בעקבות השורות האלה. וכתיבה שהיא לא באופן עקרוני ותיאורטי, אלא מתוך עצמנו, מאותו מקום כמו שהוא כותב בתוך היחס החי והער הזה, אז מתוך אותו מקום בתוכנו, של מתוך הנפש. אפשר לכתוב את השאלות והתהיות שעולות לנו, את המחשבות על העולם, על עצמנו, אפשר לכתוב על מה שאנחנו, בהתייחסות למה הדבר שאנחנו לא מסכימים לקבל אותו ונאבקים נגדו או למענו, שאנחנו שואלים אם יש תיקון. אז אני אקריא אותו שוב, אבל בינתיים העיקר זה שתבחרו לכם את השורה וניקח אחרי זה שתי דקות בשקט בכתיבה. להתיאוריה שלך במכתבך הוא על דבר הספרות למען הספרות, תכלית האדם וכולי, אין אני מסכים כלל. השקפתי על החיים היא שונה לגמרי.
ובקיצור, עלינו להקריב את נפשותינו ולהמעיט את הרע שבעולם, רעה של רעבון, עבדות, ביטול, צביעות וכדומה. נחוץ להבין הכל, להבין ולהתרחק ממיסטיות ומדמיונות. נחוץ להגביר הריאליות והקדושה בעולם. נחוץ לתקן את חיי עם ישראל כי יהיו נורמליים. ואיסורי נפשי הנוראים הם תולדות ספקותיי בכלל. היש תיקון? ההולכים אנו קדימה? זהו בכלל. ובפרט, אין אני מרוצה בי בעצמי. אני מסופק בכוחותיי אני וכו וכו. זה ימים אחדים נהייתי לאוכל צמחים. אתה כותב פואמה היסטורית, ודבר זה אינני מבין. האומנם אנחנו יכולים להשיח את דעתנו אף לרגע מההווה? היודע אתה את מצב צעירנו? היודע אתה כי איננו המויקנים האחרונים? היודע אתה כי עמנו הולך למות? היודע אתה כי העולם חולה? היודע אתה כי הייאוש מחלה נפשות? יש לך עיניים? אז מוזמנים עכשיו לקחת את הכמה דקות לכתיבה לעצמכם, ואחר כך נחזור ונמשיך. טוב, אם היינו יושבים עכשיו בחדר, בקבוצה, אז הייתי מזמינה שתשתפו מה בחרתם ומה כתבתם. מכיוון שאנחנו במרחב אחר, אז אני מציעה שתבחרו את מי ואיפה לשתף. כלומר, לחבר, חברים, קבוצה, איזשהו הקשר שאתם נמצאים בו, שמתאים לכם לשתף בשורות של ברנר ובתגובה האישית שלכם, ותשלחו את זה לתוך העולם.
ונחזור עכשיו לשיר עם נועה ויהל. מה השיר הבא שלנו? שיר העמק. יחיאל, רצית להציע הצעה? יחיאל, האם... לא, הכל בסדר, אפשר להמשיך. אוקיי. אז אנחנו עם גרה, גרה טוביה. אוקיי. אז אני רציתי לדבר על ברנר הסופר ועל השימוש שלו במילים. ולשם כך אני בחרתי את הפתיחה של הרומן, סיפור ארוך, לא יודע איך לקרוא לזה, מסביב לנקודה. ולפני שאני אתחיל, אני רוצה להתייחס לדבריך מוקי, שדיברת על אני לא זוכר, אני זוכר ששמה הפרטי היה חיה, אבל אני לא זוכר את שם המשפחה שלה. ולפי הבנתי לפחות, מה? אוקיי, לפי הבנתי לפחות, וולפסון, כן. לפי הבנתי לפחות, הגיבור של
מסביב לנקודה הוא באופן מאוד אופייני, מאוד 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 מזכיר את ברנר עצמו, ויש שם, יש שם בחורה שהיא הבחורה אותה הוא אוהב, וכמו שהוא תיאר את, את חיה וולפסון, שנראה שגם היא אוהבת את הגיבור. עכשיו, לגיבור של, של הרומן קוראים יעקב אברמזון, כלומר יעקב בן אברהם. ואצלי עלתה השאלה המיידית, רגע, ואיפה יצחק? אנחנו צריכים את אברהם, יצחק ויעקב. ובכן, הגיבורה נקראת חווה בלומין. אבל היא בדרך כלל קוראת לעצמה בשם הרוסי של היבה, וברוסית מקובל להגיד גם את מה שנקרא פטרונים, את שם האב, ולכן קוראים לה הרבה פעמים יבה איזקובה, כלומר חווה בת יצחק. והנה שמותיהם המחוברים של הגיבור והגיבורה אהובתו, יוצרים לנו את אברהם, יצחק ויעקב. אני חושב שיש כאן איזשהו רמז קטן, כמעט בין ברנר לבין עצמו, על השלמות שבזיווג הזה, ועל הגורליות שבזיווג הזה. אוקיי, ועכשיו אני... ועכשיו אני אקרא, אם רק, אני לא אחכה שישימו את זה ואני אתחיל לקרוא. ובכן, זה הפתיחה של מסביב לנקודה. ובכן, שלמה, בקרוב הקווה נתראה שם. האם זאת? אתה תבוא אליי ואני לא אבוא אליך. ראה איפה בני. יעקב אברמזון תקע בכל כוחו את כף ידו הקשה והכחושה, בכף שלמה פרנקל תלמידו, המהונגה והרכה ככף אלמה, ואור פניו קרן בהביאו דרך צחוק ודרך חיבה את המילה בני. עיניו המאירות והצוהלות הישירו להביט בפני העומד לפניו. ולאט לאט עברה צהולת הרוח של המורה גם אל שלמה, שהיה כמתעצב בראשית שעת הפרטה. ימינו לא זזה מתוך ידו של יעקב, ורק בשמאלו ובתנועה של בן שואה, היטיב את הצברון הקרקולי של אדרתו ויומר. את המכתבים, אברמזון, את המכתבים. פשיטה, פשיטה, קרא אברמזון, בהזדעזעות של ססון. כלום דבר זה צריך אתה לאומרו, בוודאי לא יכתוב לך על שם אבותיך, וכתוב יכתוב לך בהקדם האפשרי. תכף לביאתי שמה, אתחיל לבטש בשבילך איזה מעמד והודיעך. ואז החיל והחוסן וחי עולמים. אתו מילתא זיטרתא, מצוות פדיון שבועים ושילוח הקן בחד המחת? שלח תשלח את האב ואת הבנים, תיקח לך. תבוא אליי ונחיה יחדיו. איי, מה נחיה? ממש בבחינת הבעל שם טוב באותו ראש השנה תף וזיין שעשה בו עליית נשמה. את תזכור את השמחה הגדולה? נו. ואיפה שלא ימלא, זכור ואל תשכח, והיית לאיש ונלחמת. אני עוצר כך. הוא משתמש, כפי שאפשר לראות, המון בציטוטים מן המקורות, כפי שקוראים. אני רוצה שנשים לב איך הוא משתמש. למשל, הוא אומר לו, אתה תבוא אליי ואני לא אבוא אליך. שכאן כמובן הוא מזכיר את דברי דוד אחרי מות בנו, שאני הולך אליו והוא לא יבוא אליי. אבל הוא הופך את זה. הוא הופך את זה. וההפיכה הזאת, הרי כשדוד אומר אני הולך אליו, מה זה אליו? אל המוות. והוא לא יבוא אליי. אל החיים. והוא אומר, אתה תבוא אליי. לאן זה אליו, אל ברנר? לכאורה, על פניו,
הוא מזמין אותו, ואחר כך הוא גם אומר את זה בהמשך, אל עולם של אור ושל חיים. אבל מתחת לזה תמון, אני אלך אליו. כלומר, אני מזמין אותך לעולם, שהוא לכאורה עולם של אור ושל חיים. אבל בעצם, אולי הוא עולם של מוות. אבל מעבר לכל, יש כאן היפוך. ודבר דומה, היפוך דומה, יש במילים, אטו מילתא זוטרתא, מצוות פדיון שבויים, ושלא חכן בחד המחת, שלח תשלח את האב, ואת הבנים תיקח לך. גם כאן הוא הופך, נכון? כי במקור, במקרא כתוב, שלח תשלח את הבן, את האם, ואת הבנים תיקח לך. כלומר, העניין של היפוך. כלומר, יש בכל היחס שלו, למה שנקרא המקורות, יש איזשהו עניין של היפוך. הדברים הם לא כפי שהם מובנים בתורה המקובלת, אלא הפוכים. והדבר האחרון זה דבר קטן, שאחר כך הוא מתבהר הרבה יותר בהמשך, אבל כאן זה ממש ממש ניתן באופן גרעיני. כתוב ככה, ואור פניו קרן. כלומר, כשהוא מדבר עם שלוימלה, הוא קורן. אבל לא כתוב, הוא פניו קרנו. כתוב, ואור פניו קרן. אור פניו של מי קרן? של משה רבנו. כלומר, שממש בשורות הראשונות, מתחילים לבנות, איך אני אגיד את זה, טקסט סמוי, שהולך ומתגלה ונעשה יותר ויותר מפורש תוך כדי הסיפור, שבו יש לנו נביא, ולא סתם נביא, משה רבנו, שמביא תורה חדשה ומהופכת. והוא כולו, כולו, כולו יהדות, והוא נביא שמביא תורה חדשה ומהופכת. ואם תשאלו אותי, זה יחסו העמוק של ברנר אל עצמו ואל הספרות העברית. וחלק מהכוח של הרומן הזה, הוא שהוא רומן על כישלון. על כישלון של אותו נביא, שהוא גם כישלון אישי, וגם כישלון במפעל שלו. ומכיוון שזה בסך הכל היה הרומן השני שהוא כתב, אז נשאלת השאלה, איך ברנר היה מסתכל על המפעל שלו כולו, ועל חייו שלו כולם, ואיך הוא היה מסתכל על הספרות העברית בימינו מתוך הפרספקטיבה הזאת. זה מה שאני יודע. תודה, תודה גרה. הלא דבר. והמשתתף שלנו לסיום, תום נבון, מוזמן להביא את החלק שאתה בחרת. שלום, תודה. יחיל, אני אשמח אם תרד כבר למטה, לראש חודש מאי. תכף אני אקרא משם. האירוע היפה הזה מעיד בעיניי שכמה שעד היום אנחנו מוצאים בברנר כל מיני דברים שונים. סופר עברי, כופר יהודי, הוגה ציוני או ציוני ספקן. אני מבקש להקדיש את הדברים שלי לברנר הסוציאליסט, איש תנועת העבודה. ברנר נרצח לפני 99 שנה, ב-2 במאי 1921, במאורעות שהחלו בעקבות הפגנת 1 במאי,
ביפו. למעשה התקיימו בתל אביב-יפו באותו יום שתי הפגנות. אחת של הסתדרות העובדים הציונית, ואחת של מפלגת הפועלים הסוציאליסטית האנטי-ציונית. רצתה עורמת ההיסטוריה, וברנר כתב 13 שנים קודם לכן, לפני רצחו, ב-1908, סיפור קצר בשם ראש חודש מאי, שעוסק, כפי שכבר הכותרת מרמזת, במתח שבין יהדות וסוציאליזם, או ליתר דיוק בין ציונות וסוציאליזם, ואני קורא כמה שורות מפתיחת הסיפור. החבורה ישבה ודנה את דינו של פייטל יודילביץ' בפניו ולחובה. הנך ספקן, חבר, אמרו לו האחיות הגבוהות. הנך פוסח על שתי הסעיפים, אדון נכבד, רמזו לו בעקיצה האחיות האבות. היום כאן, אשתקד בלונדון, לשנה הבאה מי יודע איכן, צחקו האחיות הגבוהות. היום מי שהיה פועל, אשתקד מי שנהיה לפועל, ולשנה הבאה דיברו קשות האחיות האבות. אבל הניחו לו, הניחו, צעק גם ברוך. הכל על אחד, אין זה ממידת הרחמים. באופן הזה, הלא תוכלו אתן על קרבו ועל קראה, ולא תשאירו לי ממנו כלום. הניחו לו, מילא, אדם, אתמול הוא בונדאי, והיום SSI, כוונה למפלגת האס-אס, הסוציאליסטית, טריטוריאליסטית, דאז. שלשום ציוני בורג'וזי, ולמחר השדים יודעים מה. כל זה אני מוכל לו, אני מוכל לו. מה אפשר לעשות עם בן אדם שאין נכונה ברוחו? במחילה. אולם אם אדם כזה בא ואומר לי שאילו הייתה היום דמונסטרציה כאן, הוא אינו יודע, שומעים אתם, הוא אינו יודע אם היה משתתף גם הוא בא. מבינים אתם? את זה, את זה, לזה הלו כבר איני מוצא שם. הסיפור כולו מאוד קצר, אתם יכולים לקרוא אותו בפרויקט בן יהודה. הוא כולו מעין משפט חברים, בתא של תנועה מהפכנית מחתרתית ברוסיה הצארית. בתא הזה במקרה או שלא במקרה, כל החברות והחברים הם יהודים. הם יושבים יחד באחד במאי. במסגרת המשטר הריאקציה הנוקשה שלאחר מהפכת 1905, אין שום אפשרות לקיים הפגנה או צעדה באותו יום. במקום זאת הם יושבים ביחד ומספרים, מבקשים מחברם, פייטיל, בן דמותו של ברנר, שאח זה שב מלונדון, שספר להם על הפגנת אחד במאי הגדולה והמפורסמת שהייתה כמה שנים קודם לכן בלונדון. ככל שהוא מתקדם בסיפור, פייטיל, כך גדלה האירוניה והביקורת בדבריו, על הפער בין הפרזות מלאות הפאתוס שבנאומים ובין תנאי חייהם של הפועלים, על הפיצול והמאבקים הפנימיים בין הזרמים השונים בתנועת הפועלים, סוציאל דמוקרטים, אנרכיסטים ואחרים, ובמיוחד על בידולם ונחיתותם של הפועלים היהודים והאיגודים שלהם, המפולגים אף הם בינם לבין עצמם. על כן, אומר אותו פייטיל, שלו התקיימה כעת הפגנה כאן, במקום מושבם ברוסיה, הוא לא בטוח אם הוא היה משתתף. ועל כך חבריו דנים אותו לכף חובה, באבון של ספקנות. זה הסיפור בקצרה. לפני שהגש לפרשנות, גילוי נאות בכל מה שנוגע לברנר, אני תלמיד שיריב בן אהרון, שחסר לי מאוד בערב הזה, ורבים מאיתנו תלמידה, וכל מה שאני יודע על ברנר, וגם מה שאני אגיד עכשיו, זה ממנו. יריב פיתח את המסכת כז'אנר פרשני, שנשען על המבנה המסורתי של דף גמרא. יחיל, אם אתה יכול להעלות את הדף לדוגמה ששלחתי. כך יריב פירש את כתבי חלוצי הספרות העברית וההגות הציונית על רקע מקורות ההשראה היהודיים שלהם. מסכתות כאלה על כתבי ברנר הוציא שני כרכים בהוצאת דרור לנפש, וביניהם הסיפור ראש חודש מאי.
זה היה סיפור שכוח, שככל הידוע שלי, אף אחד, לא לפני ולא אחרי יריב, כתב עליו. והוא העלה אותו ממש מהאוב, לכבוד 1 במאי בשנת 2003, שהייתה תקופה קשה, כידוע, לסוציאליזם העברי. אז לשיטתו של יריב, וגם גרה הראה את זה מאוד יפה בדוגמה של מסביב לנקודה, המקורות היהודיים היו שגורים על לשונו של ברנר, שהיה תלמיד ישיבה מבריק. קריאת הכתבים שלו על רקע המקורות האלה מהירה אותם מחדש. אפילו הקטע הקצר שקראתי קודם מהסיפור, יחיאל, אם תוכל לחזור בבקשה לקטע מהסיפור בהגדלה, הקטע הזה עצמו הוא עמוס בביטויים מהמקורות, ואני אתייחס רק לכמה מהם שתורמים להבהרת הסיפור כולו. הסיפור נע בין שלושה מישורי גאולה מקבילים, שלושה מישורים סמליים שמסמלים גאולה וחירות. יחיל, אם אפשר את הטקסט עצמו מהסיפור, אתה בלי כל המקורות מסביב, כדי שיוכלו לראות יותר טוב. תודה. אז קודם כל, המישור הראשון מבין השלושה הגלוי הוא כמובן האחד במאי, שגם בשלב מאוחר יותר בסיפור מכונה ממש חג החירות שלנו, במילים האלה, על ידי אותו ברוך מחבורה המהפכנית. וכבר הביטוי הזה, חג החירות, מוביל אותנו למישור השני, המרומז, שזה המישור של פסח, שתמיד הוא קרוב לאחד במאי גם, בשנה. למשל, והסיפור כולו זרוע בזה, תקראו את זה, זה פשוט תענוג. בקטע הזה אומרות לו לשנה הבאה, מי יודע איכן. בעצם הסיפור כולו הוא ערוך כאין ליל סדר מטאפורי, כולל כוס תה ראשונה ושנייה שנמזגות. והקורבן, קורבן הפסח, שנאכל בחבורה על קרבו ועל קרעיו, כמו שאומר ברוך, הוא פייטיל עצמו, הוא זבח הפסח. ובמקום לספר בסיפור, במיתוס של יציאת מצרים, המספר פייטיל ודרכו המספר ברנר, הסופר ברנר, שובר את המיתוס של אותה הפגנת 1 במאי, שברוסיה נחשבה אגדית, אותה הפגנת 1 במאי בלונדון. ובאותה נשימה הוא שובר גם את המיתוס של פתרון שאלת היהודים, כדרך אגב, ממילא, במסגרת של גאולה סוציאליסטית אוניברסלית. והמתח הזה בין הגאולה הפרטיקולרית והאוניברסלית, הוא מיוצג במישור הסמלי השלישי שבסיפור הזה, וזה המישור של הגאולה הנוצרית. ברנר כידוע אהב להביא פרובוקציות כאלה גם מתוך הנצרות, שיש פה ממש אנלוגיה בין הגיבור פייטיל ובין ישו. הסעודה האחרונה של ישו הייתה כידוע סעודת פסח, ובין 12 השליחים, זה למדתי מיריב, שמסתבר שידע גם את הברית החדשה. לא הסתובב וסיפר את זה, אבל הוא ידע להגיד, ללמד אותי, שבין 12 השליחים של ישו, היו שני זוגות אחים, שמוחלפים בסיפור של ברנר, בשני הזוגות של האחיות, האבות והגבור. הסוף של הסיפור של ברנר, הוא סוף פתוח. וכנראה זה מייצג את ברנר שבאותו 1908, כמו שסיפר לנו אבשלום בהתחלה, היה בגליציה, בדיוק חזר מלונדון, הגיע לגליציה. אבל בשנה שלאחר מכן, ב-1909, הוא עולה, לא השמיימה כמו ישו, אלא לארץ ישראל. לסיכום, ברנר סבר שלא רק שהציונות והסוציאליזם לא סותרים אחד את השני, אלא יש ביניהן השלמה הכרחית. האדם העובד הוא לעולם אינו סתם אדם עובד, אלא תמיד בן לעם מסוים, דובר לשון כלשהי, ומשתייך לתרבות ייחודית.
באותה תקופה, במיוחד העובד היהודי שסבל מדיכוי מעמדי ולאומי כאחד, נזקק לשחרור מעמדי ולאומי כאחד. שלא, שיכול לבוא אמנם רק מתוך יחסי שיתוף ואחווה בין העמים השונים, אבל לא מתוך ניסיון מלאכותי לבטל את ההבדלים ביניהם. אותם הבדלים שמרכיבים את הפסיפס הרוחני העשיר של התרבות האנושית. על כן אפשר לראות בסיפור של ברנר הצעה להוסיף ללוח השנה העברי את ראש חודש מאי. ולמרבה הצער, בדיעבד, המועד הזה גם חבר לבסוף למועד הזכרתו. תודה. תודה רבה, תום. ולפני סיום, חשבתי להקריא תיאור קצר על ברנר עצמו, קטע מתיאור של רחל קטינקה, שהייתה ילדה בת 12, כשברנר היה דייר משנה אצלם בבית בירושלים. דרך זה לפגוש את דמותו. אז יחיאל, אם תוכל לשים לנו את הקטע הזה, ואחרי זה יהיו לנו עוד שירים יפים לסיום. זה יותר למעלה, תחזור למעלה, קטע מספר 7. עוד למעלה, כן, עוד קצת. הייתי ילדה בת י"ב כשבא ברנר לזכור אצלנו חדר. היינו הולכים לטייל בדרך למוצא. אהבתי מאוד את הטיולים האלה. לפעמים היה פושט את מעילו, משתובב, זורק אבנים, רץ. פעם כשהייתי מתלהבת מפי הערים, אמר לי ביידיש, אני אדלג על היידיש, את רואה רחל, שם רחוק בנערים, מתגלגלת לה נקודה קטנה שחורה, אדם, וזה יקר לי מכל הערים שלך. היה בעל הבחנה דקה ובא תמיד לעזרת האדם הזקוק לו באמת. את האנשים שטרח בשבילם היה מכבד. התפלאתי לראות באיזו הכנעה דיבר עם האנשים האלה. אולם שונה היה כשפוגש היה אדם שלא לפי רוחו. היה כועס עליו ורע כלפיו. גם ביחס אליי, יחיאל תגלל את הטקסט, גם ביחס אליי היה רע לפעמים. היו בי דברים שהיה נלחם בהם באכזריות. הוא היה גלוי לב ולא יכול היה להבין מדוע הזולת אינו גלוי לב כמוהו. הוא שנה כל העמדת פנים, ואם ראה בי דבר מעושה היה יורד לחיי. ויש שהיה שוקע פתאום במצב רוח קשה וזועף, אז היה כותב, אז אכל בחטיפה ולא דיבר עם איש. ופחד שרר בביתנו שמא נפריע את מנוחתו. כשהיה כותב היה חג בבית, ציפינו לזה שיוולד. לעתים היה נותן לי להעתיק את כתביו. בערבים שעה שהיה מספר לי לילדה על המצבים הקשים שהיה נתון בהם, על הארצות הרבות שנדד בהן, הייתי שמה את ראשי על חזהו והייתה לי הרגשה כאילו אני מקשיבה לדופק העולם. אהבתי מאוד את צחוקו. האמנתי אם הוא צוחק יש טוב בעולם. כל כך גדולה הייתה אמונתי בו. הוא היה לי למסע כבד, הוא גם שלל הרבה ממני. אולם למדתי ממנו כי ערכים יקרים אינם נקנים בדרך הקלה. והשורה שאני שמה עליה אצבע פה זה ההרגשה של להניח את הראש על הלב של ברנר ולהרגיש את דופק העולם, לחוש את דופק העולם דרכו. ותודה גדולה גדולה לכל מי שהיו איתנו כאן הערב, לאבשלום בן צבי ולמוקי צור וגרת טוביה ותום נבון ואורן מנשה שהיה צריך כבר להיפרד מאיתנו ולביא את המעורר, ויהל פליוב ונועה פרידמן
שישירו לנו עוד שירים לסיום, ותודה גדולה גדולה ליחיאל על ההחזקה של כל הדבר הזה. זהו, וזה 99 שנה למותו של ברנר. לשנה הבאה נעשה את הילולת המאה, ושתהיה שנה של רשועה לעולם. נזכרתי עוד דבר שרציתי להגיד לפני שנשיר, שהערב הזה כמובן הוא לכל הצופים, המאזינים, האירוע הזה הוא לא בתשלום, הוא פתוח לכולם, אבל אני רוצה להציע למי שרוצה כן לתת איזה שהם דמי השתתפות בבחירה שלכם, כלומר לדבר שהמפגש היום עם ברנר מעורר בכם, איזשהו רצון לשותפות, לתמיכה, לנתינה, לאיזושהי פעילות או ארגון שעושה משהו טוב בעולם, שאתם רוצים להשתתף בו או בכסף או בעשייה, אז תתנו. וזאת תהיה תרומתנו לתיקון העולם. אז תודה, ואליכם נועה ויהל. אנחנו נגיד לילה טוב לכולם. מעל הצמרות עדים העננים, כשהירח אל הגן מניד ראשו נותן סימן, אפשר לשבת שם בפינה אותו ספסל, קלט את כל כמות הטל והתרטל, תיקח מגבת אומר הלילה ושוחט, הלילה הזה שום סימן הוא לא נותן, הוא מעבר, הוא מכוון את התנועה בשלל גחליליות, הוא מספר מעשיות, והוא חושב שילדים מאמינים לזה, מין לילה שכזה, כזה. סימפוניית ענקות, סולם מינורי בביטני התינוקות, מייללים בהפסקות נצבת הלב, עם האורי עונה הלילה ושחר, סימן הוא לא נותן, הוא מעבר, הוא מכוון את התנועה בשלל גחליליות, הוא מספר מעשיות, והוא חושב שילדים מאמינים לזה, מין לילה שכזה, כזה. החלה רוח שורקת אלף מנגינות, חצר פניה מליטה עוצרת את נשימתה, כי באורח השר מעגל את פי במין חיוך כל כך חביב, הוא מסתרק הלילה,
כזה, כזה. אנחנו ניפרד מכם בשיר ערש נוסף לכל הילדים והאימהות. כל כך כבדים, כופף הפרי את הבדים, זו השעה המרגיעה בנרדמים הילדים, אל הבקעה מן הגלעד, תלה שחור ורד ירד, כבשה פועה בוכה בדים, זה בנה הקט אשר עבד. ישוב תלה אל חק האם, ישכב בדיר וירדם, והכבשה תשק אותו, והיא תקרא אותו בשם. ישוב תלה, סתר הלל בין הבדים, והנביא הגלעדי יורד דומם אל הבקעה, לחזות בשנת הילדים, אל הבקעה מן הגלעד, תלה שחור ורח ירד, הפועה בוכה בדיר, זה בנה הקט אשר עבד. ישוב תלה אל חק האם, ישכב בדיר וירדם, והכבשה תשק אותו, והיא תקרא אותו בשם. ישוב תלה אל חק האם, ישכב בדיר וירדם, והכבשה תשק אותו, והיא תקרא אותו בשם. לילה טוב לכולם. זהו, סיימנו. תודה רבה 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 לכולם. ושלום. תודה רבה. להתראות, תודה רבה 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 לכולם. תודה נעמה. יש פה אנשים שלא ראיתי אותם 60 שנה בערך. Mm-hmm.